הדוברת השלישית והאחרונה לפני שנקיים פה דיון היא דוקטור אורית קרמיר, שתדבר על נשים במשבר כאורח חיים כאז כן עתה. אציג אותך. סליחה. דוקטור אורית קרמיר, אקטיביסטית פמיניסטית, מרצה למשפטים. מרבית הספרים והמאמרים שלה הם על כבוד האדם, פמיניזם ישראלי, משפט, ספרות ותרבות. ספרה האחרון יצא בשנת 2020, תחת הכותרת Betraying Dignity, ובימים אלה עומד לראות אור ספר נוסף, ספר יסוד פמיניסטי שיצא בעברית ומיועד לציבור הרחב, שכותרתו תהיה לקראת הגל הבא, פמיניזם מן היסוד. אני מחכה מאוד להכיר ולקרוא את הספר, ובבקשה, הבמה שלך. ערב טוב לכולן. הבאתי שעון עצר, נראה רק שאני אשכיל להסתכל עליו. מאוד מעניין הבחירות שלנו על מה לדבר על נשים וחורבן. נושא בפני עצמו, מה נשים בוחרות כשהן צריכות לדבר על משבר, חורבן ושינוי. אני רק אומר, למען הנצח, הפמיניזם שלי הוא לא בדיוק בעניין זהויות נשיות, הוא נשיות, זה לא חלק מסוג הפמיניזם שאני מחזיקה בו. מה עושים כדי לראות את שעון העצר הזה? זה שהוא רץ זה יפה, אבל אני גם צריכה לדעת מה הוא אומר. זה לא חוכמה, אני צריכה קודם. השאלה שאני שואלת היא, אפשר לעשות שזה לא יהיה לי בעיניים? השאלה שאני שואלת היא הבניה של נשים במשבר, הבניה של נשיות במצבים, ובחרתי לנסות להסתכל על זה, על ההבניות האלה דרך טקסטים קנונים, ואני ממשיכה את חנה, רק אני הולכת אחורה בזמן, לקחתי שני אוריגינלים, נשארתי עם המגילות, אבל הבאתי לי מהבית. אבל המגילות הן אלה שעוסקות בנשים, אלה שבאופן גלוי ומוצהר גיבורותיהן הן נשים, שזה כמובן מגילת רות ומגילת אסתר. בחרתי בהן בין השאר בגלל שזה היה לקראת פורים, אז זה היה נגיש, אבל חשבתי שזה טקסטים טובים כדי לראות מה אומר לנו הקאנון היהודי, איך נשים מגיבות, כלומר איך הן צריכות להגיב, מה נשי להגיב בתקופות משבר. אז אסתר ורות הם כמובן לכאורה נשים במצבי חיים שונים ככל ששונה יכול להיות שונה. האחת נשואה למלך, חיה חיי פאר וזוהר בארמון, מוקפת בנערותיה וסריסיה וכל מה שיש שם, בוץ וארגמן וכל הדברים. והשנייה היא אלמנה שמלקטת לקט שכחה ופאה בשדות זרים. אז לכאורה שני מצבי חיים מאוד שונים. כשמסתכלים על איך הן מתמודדות עם משבר, כלומר איך הטקסטים מבנים אותן כמתמודדות עם משבר, אנחנו מגלות שההבדל הוא קטן אם בכלל. אני רוצה קודם כל להדגיש את עניין הזרות. נשים, במקרה הזה במשבר, אבל נשים בכלל מוצגות במגילות האלה שהן הטקסטים הקנונים היחידים שעוסקים בגיבורות נשים, כזרות, כאחרות. האחת היא מואביה בשדה בית לחם, והשנייה היא ממוצא יהודי בארמון המלך בשושן. באופן עמוק ומהותי, אני חושבת שהזרות המגדרית משולבת ללא הפרד עם הזרות האתנית שיוצרת זרות טוטלית, כלומר הן not in their element, הן במקום שהכללים לא נקבעו על ידיהן, לא עבורן, ולא מתייחסים אליהם, האינטרסים שלהם לא מיוצגים, ובתוך זה הן צריכות להתמודד עם משבר. מעניין שבשתי המגילות האלה המשבר של הנשים איננו המשבר שלהן. באחת המשבר הוא של דוד, בן דוד, לא ברור, אבל קרוב משפחה כלשהו שהביא את המשבר על ראשו. ביהירות, בהדרת כבוד גברית מופגנת, הוא סירב לקוד למי שצריך לקוד לו, והביא על ראשו את נקמתו של זה שהיה הרבה יותר חזק ממנו,
והביא את הנקמה הזאת לא רק על ראשו, אלא על ראשה של כל הקהילה שאליה הוא שייך, כלומר הוא הכניס את עצמו למשבר, ועכשיו הוא דורש מהאישה, שמן הסתם הייתה נערה מאוד מאוד צעירה, אם לא ילדה, לפתור את המשבר הזה ולהוציא, לחלץ אותו מהמשבר שהוא הכניס את עצמו ביהירותו. המשבר השני הוא, כידוע לנו, הוא לא של רות, הוא של נעמי. נעמי החליטה לחזור לשדה בית לחם, למקום שבו פעם היא הייתה בעלת בית ובעלת מעמד, והיא החליטה לנסות לחדש ימיה כקדם. והיא לא כל כך יכולה לעשות את זה בכוחות עצמה, אז היא מנסה להיעזר ברות, נכון שרות משתפת פעולה יותר בקלות מאסתר, אבל זו נעמי שמבקשת ממנה לפתור לה את המשבר שלה, המשבר הוא של נעמי. אז הן שתיהן מוצאות את עצמן במצב קיומי של זרות וקריאה לפתור משבר לא שלהן, ושתיהן מוצאות את עצמן, עושות את זה בדיוק באותו אופן. הן צריכות למצוא את הגבר החזק, שהוא גם החוק במקום, והן צריכות למצוא את הדרך להציע את עצמן, כלומר להציע את יופיין, מיניותן ופוריותן, באופן שהוא גם יסכים לקבל, וגם יקבל וייתן את התמורה שהן רוצות להשיג דרך האקט הזה של ההקרבה העצמית והנתינה העצמית, כדי לפתור משברים של אחרים. אחשוורוש, בועז, פחות או יותר משחקים את אותו תפקיד כאן, וזה מה שהן עושות, והן עושות את זה בהצלחה, וכך הן פותרות את המשבר. המסר, אני חושבת, הוא, כפי שתיארתי אותו עכשיו, פשוט. כדי להיות אישה, קודם כל זה אומר שתזכרי תמיד שאת במצב של זרות, את במצב של ניכור או גלות, חנה אם את רוצה, זה אותו דבר, שזה מצב של חולשה. את צריכה להיות מאוד חכמה בשביל זה, את צריכה לדעת למשוך בחוטים, אבל כזרה. מה שיש לך להציע זה את נשיותך, כלומר מיניותך בעיקר, יופייך, שמות נרדפים בדרך כלל, ואת צריכה ללמוד להפעיל בזה את הגבר החזק שהוא החוק כדי להשיג את מה שמצופה ממך להשיג. זה ההבניה של מה זה התנהגות נשית במשבר כפי שאני מבינה אותה. הנשים שתיהן מצופות להיות ומובנות כמי שהן אובייקטים נחשקים ערמומיים, שזה בדיוק התכונות המצופות מאישה להיות ברוב התרבויות הפטריארכליות, הן צריכות להיות כאן האובייקט המיני הנחשק, אבל גם מספיק ערמומיות כדי לדעת למשוך בחוטים ולדעת מה להגיד בדיוק לאחשוורוש, נגיד לעורר את קנאתו מול המן ולעשות לו את שני המשתאות האלה ולעורר את סקרנותו וכל זה, ולעומת זאת אצל רות לא כל כך שונה. לעורר את סקרנותו שם בלילה ולפרגן לאגו שלו, אתה הגואל, תעשה את הדבר הנכון, תצא טוב. אז ככה אני רואה את ההבניה של הדמויות האלה בקאנון, ושאלתי את עצמי בעצם כמה שאלות, איך מובנית הנשיות במשבר בטקסטים קאנונים, מה ההבדל בעצם בין משבר לשגרה, האם משבר זה באמת איזה רגע שונה מהשגרה, או שבחיים של נשים אין כל כך הבדל בין השניים, והשאלה השלישית שאני מקווה להגיע אליה, זה כיוון שכל זה דרך עיניים לגמרי גבריות, איך תופסות הנשים בסיפורים הללו, מה זה משבר ואיך הן צריכות להתמודד איתו, שאלה שהיא תמיד קשה, כי אז צריך לקרוא בסאבטקסט. צריך לחפש את מה שהטקסט לא מוסר לנו באופן גלוי, אלא את מה שמשתמע מתוכו וצריך לנסות לבנות. אז אם נעבור לעניין השגרה שלהן ועד כמה השגרה שונה מהמשבר, ואני לא משתלטת על שעון העצר, אז תגידי לי מדי פעם כמה זמן נשאר. נראה לי שחצי לפי מה כן, זה מה שהוא אומר כשאני מבקשת ממנו. מהי השגרה של שתי הנשים האלה, אסתר ורות? אז השגרה של אסתר זה שהיא שבויה, אחרי שהיא נחטפה מביתה כילדה, מן הסתם היא הייתה לא יותר מ-12, הייתה כנראה צעירה מגיל 12. נחטפה מביתה, אף אחד לא שאל אותה אם היא רוצה, לפני כן היא התייתמה, נלקחה לבית של דוד, לא ברור מה בדיוק הוא עשה איתה, אבל עכשיו היא נחטפה על ידי המלך, היא בודדה לחלוטין,
היא במקום מלא אינטריגות שסובבות אותה, כל אחד מנסה לדרוך על כל אחד אחר כדי להשיג לעצמו כמה שיותר, והיא צריכה לשרוד בתוך הדבר הזה לבדה, כשאין אופק של שום תקווה, אין מקום לשינוי. זה לא שיום אחד היא תפגוש את בחיר ליבה ותקים איתו בית, זה גורלה, זה השגרה של חייה, של ההישרדות הזאת מיום ליום. שגרת חייה של רות, זה אחרי שהיא התאלמנה, היא חיה מהיד לפה, היא מנסה לשרוד כל יום, למצוא את האסטרטגיה של ההישרדות של אותו יום. וכפי שאנחנו יודעות, כי זה כתוב מפורשות, היא צריכה כל הזמן להתמודד עם הטרדה מינית בלתי פוסקת של הנערים בשדה הזה והנערים בשדה הזה, וההבטחה הגדולה שבועז מבטיח לה, זה אמרתי לנערים שלי שהם לא יטרידו אותך מינית כשאת מלקטת בשדה שלי, אז כדאי לך להישאר כאן, אל תלכי לשדות אחרים. והוא משתמש במילה לפגוע, שזה נשמע עוד יותר חזק מהטרדה מינית, כלומר יכול להיות שזה הרבה יותר מזה. היא אישה אלמנה, בודדה, כנראה ענייה. הם יכולים לעשות לה מה שהיא רוצה, מה שהם רוצים, כי תרבות הדרת הכבוד לא מגינה עליה. אין שם גבר שפגיעה בה, היא פגיעה בהדרת כבודו, ולכן צריך להיזהר. אז זו שגרת חייה. יש גם הצעה פרשנית מעניינת, שאני לא הכרתי קודם, של יוסף רותם, לדעתו גם מה שבועז עושה, בכל השיחות האלה שהוא יוזם איתה, זה גם הטרדה מינית שמאוד מפחידה אותה, והיא כל הזמן מנסה להגיד לו, אני לא כמו השפחות שלך, כאילו, אתה לא יכול לעשות לי מה שאתה עושה להם, אל תתקרב, עד שבסוף נעמי שולחת אותה ואומרת לה, זה האיש שלא את צריכה להציע את עצמך, אז בקיצור, השגרה לא נשמעת לי הרבה יותר קלה, או יותר פשוטה להתמודד איתה, מאשר המשבר, מה שקצת מפריך את האקסיומה שלנו, שיש שגרה נורמלית, ואחר כך יש איזה משבר שהוא באמת, כמו שמירי אמרה בהתחלה, איזה רגע דרמטי של שינוי קיצוני שמאיים וחוסר ודאות, כי אצל שתי האנשים האלה, הדברים האלה מלווים אותם לאורך כל הדרך, אין להן רגע יציב ובטוח שבו הן שולטות בגורלן ויכולות להסתכל קדימה. מה יש להן כדי להתמודד עם השגרה המשברית המתמדת שלהן? לא הרבה. לאחת יש את נערותיה, שכשהיא צמה אז היא מבקשת גם מהן לצום, אז הם קבוצת התמיכה שלה. שזה קבוצת תמיכה שניתנה לה, הם היו נערות בארמון המלך, כלומר אם מחר היא תואף כמו זאת שקדמה לה, אז הן תועברנה לאישה אחרת, זה לא בדיוק קשר מלב אל לב. לרות יש את נעמי, שהיא מאוד אוהבת, ואנחנו שומעות לאורך כל המגילה שהיא אוהבת, אבל אנחנו לא שומעות שום דבר, בשום מקום במגילה שנעמי אוהבת את רות, אנחנו יודעות שרות אוהבת את נעמי, אבל מתוך הדברים של נעמי לא משתקפת איזו אהבה. מה? היא אומרת להם, שוב נא בנותיי אל אמהותיכן, אל תלכו איתי, אז לא... כשהיא אומרת לה שהיא תלך איתה לכל מקום, היא לא נענית לה ואומרת, גם אני אוהבת אותך, אין שם איזה ביטויי קרבה. בכל מקרה, יש להן מעט מאוד להישען עליו. התזה הפמיניסטית היא שלנשים יש נשים אחרות כדי לשאוב מהן עוצמה וכוח. שהברית הנשית, כמובן מתייחסת לאדריאן ריץ', שהברית הנשית, הרצף הלסבי, זה המקום שבו אנחנו מקבלות את הכוח, שחלק גדול ממנו אנחנו זקוקות לו כדי להתמודד עם הגברים, שהם אלה שלוקחים מאיתנו את הכוח, כלומר הם אלה שיוצרים את המשברים, אבל אצל הדמויות האלה הן בעצם דמויות מאוד בודדות, יש להן מעט מאוד, ומה שיש להן זה אך ורק את תעצומות הנפש של עצמן, אנחנו לא יודעות מניין הן שואבות אותן, אבל הן זקוקות להן. מה שהטקסטים מבהירים לנו זה שתפקידן, והן הרי הגיבורות, והן זוכות בשבחים רבים במישור הלאומי, וכל אחת מהן נכנסת להיסטוריה הלאומית, ואנחנו חוגגות אותה בחג זה או אחר, הן מקבלות את גורלן בלי להתלונן, הן לא מנסות לשנות את המערכת, הן לא קוראות תיגר,
הן מוצאות בעצמן לבדן את התעצומות להתמודד גם עם השגרה וגם עם המשבר שלא כל כך שונים זה מזה. זה מביא אותי לשאלה האחרונה, איך הן רואות את כל הסיפור הזה? איפה הן חוות שגרה ואיפה הן חוות משבר? מתוך הסיפור, כפי שהוא סופר לנו, שלא הן כתבו אותו, אבל מתוך הסיפור בכל זאת, כפי שהובא אלינו, כמובן מתייחסת אליהן כאל דמויות, לא מתיימרת לחפש את עצמותיהן, אבל איפה המשבר בחייה של כל אחת מהן? אני חושבת שזה בלתי נמנע שהמשבר הגדול ביותר בחייה של אסתר, הוא כשהיא נחטפת מביתה, קהילתה, שכונתה, חברותיה, ומובאת למקום הזר הזה שממנו היא לעולם לא תצא, שהיא תובא לחדר המיטות של המלך, אחרי הפעם הראשונה הוא יחליט אם הוא רוצה עוד כמה פעמים, ואם לא אז היא תשב שוממה בהרמון עם עוד הרבה מאוד נשים כמוה. זה רגע משבר מן הסתם, וכשילדה נלקחת לחדר המיטות של גבר הרבה יותר מבוגר ממנה, שאיש לא שאל אותה אם היא רוצה להיות שם, סביר להניח שהיא לא רוצה להיות שם, סביר להניח שהיא מפחדת, סביר להניח שכואב לה. איך היא מתמודדת? ואני חושבת שהטקסט נותן לנו רמז אחד שחוזר על עצמו לאורך המגילה, איך היא מתמודדת. רוצות להגיד מה אתן חושבות? כולן מכירות את המגילה, זה טקסט קנוני. היא יוצרת חברות עם הגיא, נכון? האחראי על הנשים, האחראי על הסריסים. היא מתחברת איתו, ואז הוא עוזר לה, הוא מלמד אותה, הוא תומך בה, הוא מביא לה את הנערות, הוא מכניס אותה, הוא דואג לעשות בשבילה את כל הדברים נכון, והיא נותנת לו את הכבוד המגיע לו כגבר, למרות שהוא בתפקיד סריסי, היא לא מבקשת שום דבר, היא נותנת לו להחליט. החברות איתו, הבונדינג האנושי הזה, יצירת הקשר הזה, זה בעצם מה שמציל אותה. עכשיו, לפי הסיפור, מה שחשוב זה שזה מה שהופך אותה למלכה, זה מה שגורם, היא מקבלת את התנאים המועדפים, יש לה כאן העדפה מתקנת שהגיא הזה מייצר בשבילה, אחשוורוש לא יודע, אבל הגיא בעצם מפיל אותו בפח הזה וגורם לו להתאהב, יופי, גורם לו להתאהב באסתר ולכאורה לשים אותה מעל כל האחרות, אבל יכול להיות שבשביל אסתר הקשר הזה, אם יש בו באמת איזושהי חיבה, אם יש בו איזשהו קשר נפשי, יכול להיות שזה הדבר שיש לה כדי לשאוב ממנו ולהתחזק ממנו וליפול עליו ואולי להיעזר בו בכל צורה אנושית כדי להתגבר על המשבר המחריד הזה של נערה שמסיימים את חייה וזהו, ומעכשיו ואילך היא מנוחסת לחיי הארמון. אני חושבת שאצל רות, לפי הסיפור, המשבר הגדול בחייה של הדמות הזאת, לפי הטקסט, זה לאו דווקא כשהיא התאלמנה, ולאו דווקא כשהיא ענייה ומלקטת בשדות בית לחם. מה נראה לכם הרגע המשברי ביותר שלה, לפי הטקסט, לפי מה שכתוב? יכול להיות. אני חושבת שזה קרה עוד קודם. כלומר, הרגע הזה הוא בטח לא כיף. אבל אני חושבת כשנעמי מנסה לשלוח אותה, זה כנראה רגע קשה מאוד בשבילה, כי היא נלחמת כל עוד נשמתה בה, היא לא מוכנה. והדרך שלה להתמודד עם המשבר הזה, היא שוב יצירת אהבה, כלומר הצהרה על רגשותיה, ניסיון לייצר כאן ברית חמה עם אדם אחר, במקרה הזה אישה, כנראה הרבה יותר מבוגרת ממנה, היא חמותה, והיא נענית, היא מצליחה, היא לא מסלקת אותה. והדרך שלה כאן להתמודד היא באמת לשוב ולהגיד לה, אני אוהבת אותך, אני אלך איתך לכל מקום, אני רוצה להיות איתך עד יומנו האחרון, את הדבר שחשוב לי בחיים, אל תסלקי אותי, אני לא רוצה לחזור לאמא שלי, אני רוצה להיות איתך. אני חושבת שזו התמודדות עם משברים, ששוב, משברים כאן הם לא מאוד נפרדים מחיי השגרה, אני חושבת שהטקסטים כן נותנים לנו מספיק אינפורמציה כדי לראות את המשברים האלה ואת אופן ההתמודדות איתו. אני חושבת שהמשברים האלה הם שונים מהמשברים שהטקסט מציג לנו כמשברים. זה משברים שבאמת נוגעים להן וכואבים להן. לא משבר של מישהי אחרת או מישהו אחר שהכניס את עצמו למצב המשברי הזה כי הוא לא הסכים להשתחוות.
והאופן שהן מתמודדות כאן הוא שונה לחלוטין מהאופן שהטקסט אומר לנו שנשים צריכות להתמודד עם משבר. אין כאן הצעה עצמית לגבר ומחירה עצמית כאובייקט שצריך לדעת למשוך בחוטים כדי לקבל את תמורת ההקרבה העצמית. יש כאן יצירת קשר אנושי, רגשי, חם, שמשיג להן את המוצא מהמקום המאוד מאוד כואב הזה, אני חושבת, שלהן. תודה רבה.